אלן, אז בואו נדמיין שהמסך הזה הוא לא סתם מסך, אלא מפת אוצר סודית. היום אנחנו הולכים להיות ציידי אוצרות, והמטרה שלנו היא לפצח צופן עתיק ולגלות מה מסתתר בנקודה שמסומנת ב-X. יאללה, בואו נצא לדרך. אוקיי, אז זאת השאלה הראשונה. איך בעצם מוצאים אוצר? אי אפשר סתם להסתובב בשטח ולקוות לטוב, נכון? מה שחייבים זו כתובת. כתובת מדויקת, נקודה אחת ספציפית על המפה שצועקת, היי, האוצר ממש פה. אז לכתובת הסודית הזאת, בעולם המתמטיקה, יש שם מיוחד, קואורדינטה. זה אולי נשמע קצת מפוצץ, אבל זה בסך הכל זוג מספרים שאומר לנו בדיוק לאן ללכת. ברגע שמבינים את העיקרון, כל מפה הופכת להיות ממש משחק ילדים. אז איך המפה הזאת בנויה? תחשבו שיש בה שני כבישים ראשיים. יש את כביש ה-X, זה שהולך ימינה ושמאלה, אופקי כזה, ויש את כביש ה-Y, שהולך למעלה ולמטה, כלומר אנכי. והכלל הכי חשוב הוא הסדר. המספר הראשון בכתובת תמיד אומר לנו כמה לזוז על כביש X, והמספר השני זה בשביל כביש Y. קודם X, אחר כך Y. פשוט. טוב, בואו נעשה דוגמה קטנה ביחד. נגיד שהכתובת הסודית שלנו היא 4.2. מאיפה מתחילים? תמיד מראשית הצירים, איפה שהכבישים נפגשים, כן? נקודת ה-0,0. אוקיי, המספר הראשון הוא 4, אז אנחנו הולכים 4 צעדים ימינה על כביש X. הגענו? יופי. עכשיו המספר השני הוא 2, אז מהנקודה הזאת אנחנו פשוט עולים 2 צעדים למעלה. בום, X מסמן את הנקודה. מצאנו את האוצר הראשון שלנו. מעולה. אז מצאנו אוצר אחד, אבל מה קורה כשיש, נגיד, 2 אוצרות? ואנחנו רוצים לדעת מה המרחק ביניהם בקו ישר, לא בסיבובים, אלא בקו אווירי. עכשיו אפשר להוציא סרגל, נכון? אבל זה קצת פחות מאתגר. אנחנו מחפשים דרך מתמטית אלגנטית כזאת. וכאן, חברים, נכנסת לתמונה נוסחת הקסם של המתמטיקאים. אני יודע, המילה נוסחה יכולה להישמע קצת מפחידה לפעמים, אבל תחשבו על זה יותר כמו מתכון. מתכון פשוט עם שלבים ברורים, שבסופו מקבלים בדיוק את מה שרצינו. אוקיי, אז בואו נבדוק את המתכון הזה בפעולה. יש לנו 2 אוצרות על המפה, אוצר א' יושב לו בנחת בנקודה 2-3, ואוצר ב' נמצא ב-7-15. המשימה שלנו לחשב את המרחק המדויק ביניהם. מוכנים? יפה, אז הנה המתכון, שלב שלב. קודם כל, שלב ה-X. פשוט מחסרים את מספרי ה-X. 7 פחות 2 זה 5. קל לי קלות. שלב שני, שלב ה-Y. אותו דבר, 15 פחות 3 זה 12. מעולה. יש לנו 2 מספרים, 5 ו-12. עכשיו, שלב שלישי, שלב ה-Power Up. מעלים כל אחד מהם בריבוע. 5 בריבוע זה 25, ו-12 בריבוע זה 144. שלב רביעי, כמעט שם. מחברים את שתי התוצאות, 25 ועוד 144 שווה 169. והשלב האחרון, כל מה שנשאר זה להוציא שורש למספר הזה. והשורש של 169 הוא 13. זהו זה. המרחק בין שני האוצרות הוא בדיוק 13 צעדים. בלי סרגל, בלי ניחושים, רק עם נוסחת הקסם שלנו. מצאנו את הדרך הקצרה ביותר. טוב, אתגר חדש. נגיד שמצאנו את שני האוצרות, ועכשיו אנחנו רוצים לקבוע נקודת מפגש עם חבר או חברה. אבל לא סתם נקודה, אלא נקודה שתהיה בדיוק, אבל ממש בדיוק, באמצע הדרך בין שניהם. איך נמצא את הכתובת המדויקת הזאת? אתם בטח מנחשים. כן, יש גם לזה נוסחת קסם. והחדשות הטובות היא אפילו יותר פשוטה מהקודמת. באמת, כל הסוד פה הוא מילה אחת, ממוצע. אז איך מוצאים את כתובת האמצע? זה כל כך פשוט, פשוט עושים ממוצע. לוקחים את שני מספרי ה-X, מחברים אותם, ומחלקים ב2. זה נותן לנו את ה-X של האמצע. ואז עושים בדיוק אותו דבר עם מספרי ה-Y, מחברים, מחלקים ב2. זהו, זה כל הסיפור. אוקיי, דוגמה זריזה. יש לנו אוצר ב4 נכון, ואוצר שני ב12-2. בואו נמצא את האמצע. נתחיל עם ה-X'ים. 4 ועוד 12 זה 16. מחלקים ב2, ומקבלים 8. יופי. עכשיו תור ה-Y. 10 ועוד 2 זה 12. מחלקים ב2, ומקבלים 6. וזהו, חיברנו את החלקים. ה-X הוא 8, ה-Y הוא 6. אז נקודת המפגש המושלמת, הכתובת הסודית של האמצע, היא 8-6. לשם בדיוק צריך ללכת. יפה. אז עברנו הרפתקה של ממש. בואו נסכם רגע מה האוצר האמיתי שמצאנו כאן. זה לא תיבת זהב, אלא ארגז כלים שימושי להפליא.
אז מה אספנו לארגז הכלים שלנו? קודם כל, קואורדינטות. אנחנו יודעים שזו פשוט הכתובת הסודית, ה-X פסיק Y של כל נקודה על המפה. אחר כך יש לנו את נוסחת המרחק, שזה בעצם מתכון קסם כדי למדוד כל מסלול בקו ישר, ולבסוף את נוסחת האמצע, הדרך הסופר פשוטה למצוא את נקודת המפגש המדויקת. 3 כלים חזקים שיכולים לעזור לנו בכל מפה שנפגוש. אז ההרפתקה הספציפית הזו אולי נגמרה, אבל הכלים האלה הם רק ההתחלה. כי תחשבו על זה רגע, כל משחק וידאו, כל אפליקציית ניווט בטלפון, כל סרט אנימציה, הכל בנוי על הרעיונות האלה של נקודות, מרחקים ואמצע. אז בפעם הבאה שאתם רואים מפה על המסך, שאלו את עצמכם, אוקיי, לאן המסע הזה ייקח אותי? תודה רבה שהצטרפתם.